הם מצטברים במעץ האורן ויש הרבה עצים. הם קננו מסקוויטים וקננו שוקולד מריר. מה אתה עושה? לא, הבאנו שוקולד מריר מהבית בקוקומן. שמנו קקאו, ואז שמנו שוקולד מריר. ביבי מערבב קצת? רגע, אחד. ביבי תערבב, יופי, ועכשיו פצי פץ? עכשיו פצי? ואז אכלנו את הצהובלים משוקולד מהקוקומן. אנחנו עכשיו אוכלים. טעים מאוד. כדאי לכם לאכול את זה, בגלל שאתם. זה טעים. מה זה? התשובל! או, בחיי, אני מת עליהם. אתם חושבים שזה שוקולד? רגע, הנה, ביבי. והזמנתי נגב בתמרי בית סבתא שלי, בית נגב, וזה היה לי כיף מאוד בטעים. חג שמח, אילנות. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות.